שלום לכם, כאן רוני תאי המלך. אני כאן משחק, למי שלא מכיר, את המשחק פיקאקס די. משחק של כל מיני שעושים בו כל מיני דברים, מנסים להשיג כסף, עושים בו בקיצור, לא משנה. וכמובן יש לי את האיש הכי מכוער בעולם שבחרתי בהתחלה בלי לבזבז שנקל. אז אני כאן הולך לבזבז את כל ה-12,000 שקל שיש לי על בגדים. אבל קודם כל בואו נעצב, מה לעצב קודם, בואו נעצב קודם כל את הפנים. יאללה בואו נלך איפה מעצבים את הפנים? נראה לי במספרה. כן, אני זוכר שהיה משהו עם פנים במספרה. יאללה בואו נלך לשם. כן, עכשיו רק היום התקנתי את המשחק הזה, אז כאילו בגלל בדודה שלי. מקווה שהיא לא תראה את הסרטון, למרות שאני רוב הסיכום שאני אראה לה אותו. הנה בוא נלך. הנה קודם כל פנים, איזה פנים. כן. הנה זה נראה לי יפה. אולי אני אבחר את זה, אולי אני אבחר את... טוב יאללה בוא נקנה את זה, 4,000 שקל, לא סיפור. יאללה. עכשיו נקנה שיער. שיער. זה יפה. לא. כן. זה בצבע כזה. לא. בצבע כזה. כן, יש כזה כחול. לא. כזה יער, זה יפה. יאללה בוא נקנה. כבר בזבזנו תמונות של כסף. מדבקה, איזה כיף. יאללה. עכשיו נשאר לנו. בזבזנו כבר חצי מהכסף, אז אין לנו עוד הרבה כסף. הבנתם? לא, רגע. שופ. אולי נקנה, לא, מהבגדים האלה לא נקנה, לא רעיון טוב. בואו ניכנס לזה. מה זה? למה אני לא יכול? רגע, נראה לי צריך ללכת לבית ואז לעשות את זה. הנה, כאן בגדי. איזה בגד. איזה בגד. מה נראה מגניב ויפה. הנה, זה. הרבה כסף, אבל לא אכפת לי. אחלה סרטון יצא בסוף. כאן... אולי את זה? לא. זה נראה כמו בגד ים. גם זה. אולי זה. כי זה יפה. כובע לא צריך, זה סתם יהיה מכוער. אוזניות. אולי זה. לא, אבל זה ביהלומים. אמרתי שאני מבזבז כסף, לא אמרתי יהלומים. זה לא. בוא נעשה משהו מגניב כזה. אולי לא. אולי זה. זה האלה שהופכים למהיר? לא. זה נראה טוב. 2,000 שקל בשביל נעליים, לא הגזמתם. אולי זה. כן, יאללה. משקפיים, טוב. משקפיים לא צריך. רגע בוא נראה. 8,000 שקל אי אפשר לקנות. רגע בוא נוותר על המשקפיים. בוא נראה עכשיו. 6,000 שקל אפשר לקנות. עכשיו בוא נראה כמה איפה אני יכול להיות. אני חתיך. יאללה בוא נלך. מה זה הדבר הזה? לא ראיתי. לא, תסתכלו, יש... זה חדש, כל העולם של פיקאקס די הפך להיות חדש. אולי אני אתחרה קצת, בוא נראה. אולי אני אשבור את השיא שלי. כן. טוב יאללה, נתראה בסרטון הבא שאני אשלם את כל הכסף שיש לי לעשות את הבית. או יותר נכון, אני פשוט אקנה בית ואז כאילו כל הכסף שישאר לי אני כאילו אעצב אותו. אז יאללה, ביי. רגע. למה זה לא עושה לי?